טוב, שלום לכולם, אנחנו בקורס יסודות התקשורת, מספר הקורס הוא 13557, זוהי המצגת מספר 11, אנחנו ממשיכים בחלק של תורת האינפורמציה. אוקיי, הנושאים שהיום זה בעצם קוד קנוני, אנחנו נמשיך את מה שעשינו על הופמן, ניקח את זה רק שלב אחד יותר, נדבר על קוד קנוני, ועל LZ77 שזה בעצם איזו צורה מסוימת של דחיסת נתונים בלי לאבד מידע. אני דוקטור אייל מגורי, מעביר לכם את ההרצאה ואת התרגול. אם מישהו צריך ממני משהו, אז יש לכם את המייל שלי, magori@g.jct.ac.il. אז בואו קצת נזכר מה בעצם יש לנו בתורת האינפורמציה, על מה אנחנו בעצם באים לעבוד. אנחנו רוצים לקחת את המידע שלנו, מבחינתנו כרגע אלו סמלים, לקודד אותם, אבל המטרה של הקידוד הראשון זה כדי לדחוס נתונים למינימום האפשרי, שוב, ללא אובדן מידע, כדי שאחר כך אני אוכל לשלוח את זה בקצב יותר מהר, ביעילות הרבה יותר של הערוץ והכל. אחר כך יהיה לי עוד סוג של קידוד. זה יקרא channel coder. אני צריך מה? לקודד את זה, להוסיף איזה מידע או להוסיף סיביות בשביל להתגבר על הרעשים שיש בערוץ תקשורת. אחר כך זה יעבור בערוץ תקשורת, ואז אני צריך לבטל את הקידוד שעשיתי לערוץ. אז יהיה לי channel decoder. אחר כך אותו דבר, אם היה לי source coder, אז אני צריך source decoder, ואז המשתמש יוכל לקבל את המידע. אז בשיעור הקודם כבר התחלנו לעסוק במושגים כמו כמות מידע, משם התגלגלנו לתוחלת של כמות המידע, וקראנו לזה האנטרופיה, ואחר כך ראינו כל מיני שיטות של קידוד, ואז דיברנו על המושג אורך קוד ממוצע, אמרנו שהנצילות שלנו זה בעצם היחס בין האנטרופיה לבין האורך הקוד הממוצע, וראינו גם את אי שוויון מקמילן, שבעצם נותן לנו תנאי שהאורכים של הקוד שלנו יכולים להיות קוד פרפקס, שזה בעצם אותו קוד תחיליות שדיברנו עליו בשיעור הקודם. אז כדי לחבר את השיעור הזה לשיעור הקודם, בואו נתחיל ממשהו ממש פשוט, שייתן לי את החיבור לשיעור הזה. אוקיי, אז בואו נסתכל. נתונים הסמלים הבאים עם ההסתברויות שלהם, לקבל B זה 5%, לקבל C זה 5% ולקבל A זה 90%. אומרים לי, תקצה קוד בינארי לכל אחד מהסמלים על ידי קוד הופמן. אחר כך חשב את האורך הקוד הממוצע, ואחרי שעשית את זה חשב את האנטרופיה ואת הנצילות. בואו נראה, בואו נעשה את זה. אז שתי ההסתברויות הנמוכות ביותר, יש לנו כאן פעמיים 5%, ולכן שני אלה יהפכו להסתברות אחת של 0.1, לאחר מכן זה וזה יהפכו להיות ל100% וסיימנו. מה עכשיו יש לי לעשות? אז אחרי שסידרתי את זה בצורה הזאת, נשאר לי לשים פה את הביטים. אז 0.1, 0.1, ולכן אני אוכל לבוא ולהגיד ש-A יקבל 1, B יקבל נגיד 0, 0, ו-C יקבל 0, 1. בסדר גמור. שוב, זה תלוי איך אנחנו נסדר את הסמלים, אבל זה בגדול מה שיש לנו. בואו נחשב את האורך הממוצע. אז האורך הממוצע, זאת אומרת את זה עשינו, את השלב הראשון עשינו. האורך הממוצע, אמרנו שהוא שווה לסכום של ההסתברויות כפול האורך. אז יש לי 1 כפול 0.9 ועוד 2
פתח סוגריים 0.05 ועוד 0.05, שזה בעצם, הדבר הזה נותן לי, יש לי כאן 0.1, אז זה הופך להיות ל-0.2 ועוד 0.9 נותן לי 1.1 ביט. מצוין. מה לגבי האנטרופיה? האנטרופיה אמרנו שהיא שווה למינוס לוג 2 של 0.9, כל זה כפול, אז אני אעשה פה 0.9 והמינוס הבאתי אותו לפה, מינוס פעמיים כפול 0.05 כפול לוג 2 של 0.05. הדבר הזה שווה ל-0.569 ביט. אוקיי, זה אומר שהנצילות שלנו h לחלק ל-l זה בעצם 0.569 לחלק ל-1.1, אז יש לי כאן 51.7%. נצילות לא כל כך טובה. והשאלה היא, האם יש משהו שניתן לבוא ולעשות בשביל לשפר בעצם את הנצילות של הקוד שלי. אוקיי, אז זו הסיטואציה. הסדר פה טיפה שונה, B ו-C הפכתי ביניהם, אבל זה לא קריטי לפתרון, שני הפתרונות הם נכונים. עכשיו אני רוצה שנדבר על קידוד הופמן מורחב. מה הכוונה? קידוד הופמן מורחב הוא שיטה לשיפור אורך הקוד הממוצע של קוד הופמן רגיל, באמצעות קידוד של רצפים של סמלים במקום סמלים בודדים. בשיטה זו יוצרים את כל צירופי האפשריים של סמלים עוקבים, אנחנו נחליט אם זה יהיה זוג, שלישייה או כל דבר לפי היעילות שאני רוצה, ואנחנו נחשב את ההסתברות של כל צירוף בהתאם להתפלגות המקור, ועליהם נפעיל את האלגוריתמן של הופמן. מה בעצם יקרה? הגישה הזאת תאפשר לנו לנצל בצורה טובה יותר את חוסר האחידות בהתפלגות, ובמקרים מסוימים היא באמת תוביל לקוד יעיל יותר, שיתקרב לנו כמובן לאנטרופיה. עם זאת, חשוב לדעת שלפעמים אתם תעבדו על זה ותעשו עבודה, אבל בפועל זה לא יישפר. בדרך כלל שההתפלגויות כמעט אחידות, זה לא ייתן לכם שיפור. כשיש הפרשים מאוד גדולים, כמו כאן, 90% לעומת 5%, זה באמת ייתן. כי הסיכוי שיתקבל AA גדול מהסיכוי שיתקבל AB, או בכלל BC. ולכן כאילו ל-AA ניתן משהו קצר יותר. אנחנו נראה את זה עכשיו. אז בואו נפתור ביחד את התרגיל הבא. לקחתי בדיוק את אותם הסתברויות שדיברנו עליהם מקודם, ועכשיו אני רוצה להגדיל את כמות הסימבולים על ידי קומבינציה של סמלים מקוריים. אני לוקח בתוך הנחה שעכשיו זה רצף מאוד ארוך של מידע. הרי אחרי A הדבר הזה לא יעצר. אנחנו מדברים על כמויות אדירות. ולכן אחרי A יבוא או A, או B, או C. וכנ"ל לכל אחד, אחרי B יבוא או A, או B, או C. ואחרי C יבוא עוד הפעם או A, או B, או C. לכן אני יוכל לחשב את כל הקומבינציות. אז בואו נחשב את כל הקומבינציות ומה הסיכוי שזה יקרה. אז בואו נתחיל רגע מ-A. יש אפשרות שיהיה A ולאחר מכן A. מה בעצם הסיכוי שזה יקרה? הסיכוי הוא 0.81, נכון? כי זה 0.9 כפול 0.9. מה הסיכוי שיהיה AB ו-AC? AB זה בעצם 0.9 כפול 0.9.
0, 5. כמה זה נותן לי? זה נותן לי 0.045. מה לגבי C? אותו דבר, 0.045. אחר כך יכול להיות לי גם B ואחר כך A. ויכול להיות B ואחר כך B. ויכול להיות B ואחר כך C. ואותו דבר ל-C. CA, CB ו-CC. ובואו נראה את כל ההסתברויות. אז AB, זה חוזר לכאן, זה כמו 0.045. BB, 0.0025. BC, 0.0025. נכון? זה פשוט מאוד זה כפול זה. מה לגבי CA? אז זה עוד הפעם 0.045. ו-CB ו-CC זה 0.0025. 0.0025. מצוין. בסדר גמור. אז עכשיו מה שנשאר לי לעשות זה לעשות את העץ. אז אני יכול להתחיל לאגד. אז בואו נראה, אני מאגד את זה למשל ל-0.005. מי עוד יש לי כאן? 2 הכי נמוכים זה גם אלה. 0.005. עכשיו הכי נמוכים, אלה עדיין הכי שני נמוכים, אז הם הופכים להיות ל-0.01. אוקיי, בסדר גמור. עכשיו מי עוד הכי נמוך? אז בואו ניקח את זה ואת זה ונאגד אותם לאחד. אז מה אני מקבל פה? 0.055. בסדר גמור. 2 הכי נמוכים עכשיו זה שני אלה. כמה הם הופכים להיות? 0.09. אוקיי. עכשיו השתיים הכי נמוכים זה זה וזה. זה וזה. כמה יש לי כאן? כן. 0.1. יפה. עכשיו, השתיים הכי נמוכים זה ה-0.1 ו-0.09. אז זה וזה הופכים להיות ל-0.19, ואז זה וזה הופכים להיות 1. בסדר גמור. אחרי שעשיתי את זה, 0, 1, 0, 1, 0, 1. איפה נעלם לי העץ? 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 ו-0, 1. זה אומר, עכשיו אני יכול להתחיל לכתוב כאן את הספרות. אז נגיד AA הוא 0. AB למה שווה? 1, 0, 0. נכון? מצליחים לראות את זה? רגע נעשה את ה... אוקיי, בסדר. נשאר רגע בעובי הזה.
כי זה 1, 0, 0. אז אני רושם 1, 0, 0. מה לגבי AC? אז זה 1, 1, 0. 1, 1, 0. והבא אחריו 1, 1, 1. בסדר? פשוט תעקבו ותראו את כל העץ. אז הנה פה יש לנו כאן את הכל מסודר. אוקיי. מה עכשיו אני צריך לבוא ולעשות? אחרי שעשיתי את השלב הזה, אני בעצם צריך לחשב את האורך הממוצע. אז מהו האורך הממוצע? יש לי 1 של 0.81, יש לי 1, 2, 3 של 0.45, יש לי 1 של 4 שההסתברות שלו 0.045, ושל 6 יש לי 1, 2, 3, 4 עם אותה הסתברות של 0.25. אז אני רוצה רגע שתחשבו את ה-L, וגם תחשבו את האנטרופיה. רגע, חישבנו את האנטרופיה, כן, אבל שחישבת את האנטרופיה, הבאת פחות מצבים. וברגע שהוספת מידע, שכנראה אחרי A יבוא לך A, אחרי A יבוא לך B, בעצם שינית את ההסתברויות, ממילא גם השתנתה האנטרופיה. יש קשר בין האנטרופיה הקודמת לבין האנטרופיה הנוכחית. האנטרופיה הקודמת דיברה על סיבית אחת. האנטרופיה הנוכחית מדברת על 2 סיביות. ולכן זה כאילו להכפיל את האנטרופיה הקודמת פי 2. אז תחשבו את זה, ואז זה מה שיצא לכם. זאת אומרת, הנה האנטרופיה, ראינו שהיא פשוט מאוד שווה פי 2. אני עוד שקופית אחת נדבר על זה בנוסף. אבל גם ראינו שהאורך הממוצע הפך להיות ל-1.45. אם אני עושה את היחס ביניהם, אני מקבל 78%, שמקודם אני מזכיר לכם, קיבלנו 51%. זאת אומרת, שיפרתי את הנצילות של הקוד שלי על ידי הקומבינציה הזאת. אז כאשר מרחיבים את הסמלים לצירופים באורך קבוע, למשל זוגות, במקרה שלנו הדוגמה, אפשר גם לעשות איזה שלישיות, רביעיות, נוצרת התפלגות חדשה, כלומר מקור המידע חדש, ולכן גם האנטרופיה משתנה. עם זאת, האנטרופיה הכוללת של המקור המורחב נשארת פרופורציונלית לאנטרופיה של המקור הבסיסי. לדוגמה, אם ניצור צירופים באורך 2, אז האנטרופיה של המקור תהיה החדש תהיה פי 2 מהאנטרופיה של הסמל הבודד, וזה מה שאנחנו רואים כאן. בסדר גמור. אז ראינו שבעצם יש דרך מסוימת, טיפה, לשפר את הקוד של הופמן. מצוין. עכשיו, אנחנו ניקח את זה עוד צעד אחד. סיימנו את הופמן, סיימנו את השיפורים שלו, אבל יש גם קוד הופמן קנוני. מה הכוונה קוד הופמן קנוני? אז קוד קנוני הוא וריאציה של קוד הופמן רגיל, שבה לכל סמל מוקצה קוד בינארי קבוע ומוגדר מראש, בהתאם לאורך הקוד שנקבע על ידי האלגוריתם של הופמן. בשיטה הזאת, סדר ההקצאה של הקודים נקבע קודם כל לפי סדר אורכי הקוד, ניקח את זה מהקצר לארוך, ואז אם בתוך קבוצה מסוימת יש נגיד בעלי אורך זהה, אנחנו נסדר אותם לפי ה-ABC או ה-א'-ב'. מה בעצם זה נותן לנו? התוצאה היא מבנה פשוט בצורה של איזה דטרמיננטה, איזה משהו שאני מגדיר אותו, הוא ידוע, שמספיק לשלוח את רשמי אורכי הקודים, ואז יוכל לשחזר את זה באופן מלא, גם אם הוא לא יודע איזה קידוד הבאתי לכל אות. הוא כבר יצליח לסדר את זה. אז בעוד שקיימות וריאציות שונות ליצירת קוד קנוני, אנו נתמקד בגישה הנפוצה ביותר בתעשייה. זאת אומרת, אם תסתכלו על הסרטונים של שנה שעברה, תראו שהשתמשתי בווריאציה שונה. שניהם קוד קנוני.
וכל עוד המשדר והמקלט יודעים באיזה פורמליזם הם עובדים, אז מה שנקרא זה בסדר גמור. אבל אני עכשיו ילמד אתכם איזה שיטה טיפה שונה של קוד קנוני. השיטה הזאת היא משתמשת בפורמטים כגון PNG, JPEG, זה כל מיני תמונות, וזיפ, בהם הקצאת הקודים מתבצעת מלמטה ללמעלה ובסדר אלפביתי עולה. עוד שנייה אתם תבינו מה זה אומר. השיטה הזאת היא פשוטה ליישום, חסכונית באחסון, והיא תאפשר פענוח מהיר במיוחד. אז בואו נראה את השלבים איך בונים קוד הופמן קנוני. לאחר שבוצע קידוד הופמן רגיל, זאת אומרת עשינו את העץ, יש בידינו את אותם קידודים, די דומה למה שראינו כאן, אלה הקידודים כבר. ניתן לבנות קוד קנוני באמצעות השלבים הבאים. קיבוע אורכי הקוד. מה הכוונה? שומרים את מספר הסיביות שהוקצה לכל סמל על פי התוצאה של קוד הופמן. לא מעניין אותי הקוד עצמו, מעניין אותי רק כמה סיביות היה בו. לצורך העניין 1, 3, 3, 3, 6, 6, 4, 6, 6. זה מה שמעניין אותי. AA סיבית 1, AB 3 סיביות, AC 3 סיביות. זה מה שמעניין אותי. אוקיי, אז זה קיבוע אורכי הקוד. אחר כך אנחנו נמיין את הסמלים, נסדר אותם עכשיו בסדר אחר. קודם כל, הלמעלה יהיה לי איתה קצרים ביותר, זאת אומרת 1, 3, 4 ו-6 בדוגמה שמקודם הבאנו. ואחר כך בתוך כל תת קבוצה נסדר את זה לפי ה-ABC. אחרי שעשינו את זה בצורה הזאת, אני אקצה מלמעלה לראשון, נגיד סתם דוגמה, בגלל שאצלנו זה 1, אז זה יהיה 0. אם היה 2 סיביות, אז הייתי שם לו 0, 0, ו-3, 3 פעמים 0. עכשיו, לבא אחריו, אני תמיד עולה ב-1. בסדר? אני תמיד עולה ב-1. כל סמל מקבל את הקוד העוקב בינארית שלפניו. אם אורך הקוד הנוכחי גדול מהקודם, מוסיפים אפסים מימין עד להשלמה לאורך המתאים. ככה תתקבל לנו טבלת קוד חדשה, בעלת אותם אורכים של קוד כמו בהופמן, אבל עם קודים תקניים שקל לשחזר ולהעביר. אתם תראו גם שהקוד אחרי הקידוד יישאר פרפיקס, ואז זה אומר שהוא חד משמעי בפענוח שלו, והוא לא דורש שמירה של כל העץ, אלא רק את הסמלים ואורך הקוד. אנחנו נראה דוגמה ונבין את זה. למשל, הנה טבלה. קיבלתי את הטבלה הזאת, ואני רוצה עכשיו להעביר את זה לקוד הופמן קנוני. אז בואו נסתכל רגע על השלבים. מה שמעניין אותי זה את האורכים. אז בואו, לא מעניין אותי שאתה 0, מעניין אותי שה-L שלך, כן, אני שם פה עכשיו לכם L, 1, 3, 3, 2, 4 ו-4. זה מה שמעניין אותי. זאת אומרת, מבחינתי D1, F3, A3, E2, B4 וגם C שווה ל-4. זה השלב הראשון. השלב השני, אני אסדר את זה עכשיו בסדר הפוך, בסדר אחר. אני אשים את D, בסדר? שאני יודע שהאורך שלו זה 1. אני אשים אחר כך את E, שאני יודע שהאורך שלו זה 2. אחר כך אני אקח את כל אלה שהם 3. אבל אני אתחיל עם האלפבית, זאת אומרת A יהיה לפני F. אז יש לי כאן את A והוא 3, ואת F והוא גם 3. מה אחר כך יש לי? יש לי את B שהוא 4 ואת C שהוא 4. זאת הצורה. זאת אומרת, מה בעצם עשיתי? קיבוע אורכי הקוד, אוקיי, זה ה-L שעשיתי, ואחר כך מיינתי את זה. קודם כל לפי האורך, ואחרי שאני יודע את האורך של כולם, אז סמלים באותו אורך, לפי סדר א' ב' עולה.
אוקיי, בסדר גמור. השלב הבא זה לתת לכל אחד את האותיות שלו. אז A מקבל הראשון, D. D, הסיבית שהוא יקבל זה 0. הבא אחריו זה ועוד 1. אבל הוא שתי סיביות. אז אני מוסיף לו, אמרנו שאם אין אני מוסיף מימין. אוקיי, זה נקרא דווקא כאילו שיפט לשמאל. הבא אחריו, אני עכשיו עולה באחד. סליחה. לוקח את זה ומעלה אותו באחד. בסדר? אבל בגלל שיש 3 סיביות, עוד הפעם אני שם לו 0. הבא אחריו זה 1, 1, 1. הבא אחריו זה 1, 0, 0, 0. והבא אחריו זה 1, 0, 0, 1. אוקיי. זה הצורה הקנונית. זהו. כאן סיימתי את הקידוד הקנוני. מה שמעניין אותי להביא לבן אדם זה רק את זה. את זה כבר הוא ידע לעשות לבד. בסדר? אפילו אני לא חייב לתת לו את זה בסדר הזה, נכון? אני אתן לו את זה אפילו בסדר מבולגן, נגיד, סתם דוגמה בסדר הזה, הוא יוכל לפענח מה שכתוב. אז הדרך הכי טובה להבין כאלה דברים זה פשוט לפתור תרגיל. אז בואו נפתור איזה תרגיל. בסדר, זה הדרך פתרון. כאן הכל מופיע לכם שלב אחרי שלב. מה שאמרתי בעל פה, אנחנו מקבלים את זה ככה. בואו נראה רק מה קיבלנו. קיבלנו טבלת קוד חדשה, בעלת אותם אורכים כמו קוד הופמן המקורי, אך עם קודים תקניים שקל לשחזר ולהעביר. הקידוד נשאר פרפיקס, אתם רואים שתחיליות, אין מישהו שהוא זה, ואינו דורש שמירה או שידור של העץ עצמו, אלא רק את הסמלים ואורכי הקוד. בואו נראה תרגיל של קוד קנוני. במערכת תקשורת דחוסה נשלחה הודעה מקודדת תוך שימוש בקוד הופמן קנוני. במקום לשדר את כל הקודים הבינאריים, המערכת שדרה רק את אורכי הקוד של כל סמל לפי סדר שסוכם. אז אמרו ש-D שווה ל-1, E שווה ל-2, A שווה ל-3, F שווה ל-3, B 4 ו-C גם שווה ל-4. וגם שלחו לי את המחרוזת של הקוד הבינארי. אמרו שהמחרוזת היא 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0. ואומרים לי, בהתבסס על טבלת אורכי הקוד בלבד, זאת אומרת, יש לנו את זה, תבנו את טבלת הקוד הקנוני. ואז, אחרי שבנית את זה, תפענחו את המחרוזת המקודדת. אז כבר הבנו, לא סתם לקחתי את הסדר הזה, כי זה בדיוק הסדר שהיה מקודם. אז הקוד הקנוני כאן, כמובן שזה 0, 1, 0, 1, 1 ו-0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, נכון? אני פשוט הוספתי לזה 1, וכאן יש לי 1, 0, 0, 1. אוקיי, אז זה אותו קוד קנוני שראינו מקודם. אין לי אפשרות אחרת לפענח את זה. עכשיו בואו נסתכל. יש כאן 0, 1, לא יכול להיות 0, 1. אף אחד לא כזה. זה אומר שכאן חייב להיות חיתוך. עכשיו בואו נסתכל. יש לי כאן 1, 1 ואחריו 0. חייב לחתוך גם כאן. מחויב. אחר כך יש לי כאן 1, 1, 0, 0. אז בואו נסתכל למה זה מסתדר. חייב להיות רק 1, 1, 0. לא יכול להיות מישהו אחריו. זה אומר שכאן יש עוד חיתוך. מה עכשיו יש לי כאן? 0.
נכון? אם יש לי 0 חייב להיות, ואחר כך יש לי כאן 1000. אז בואו נראה מה בעצם כתוב כאן. כתוב לנו כאן D, A, D ו-B. וזה חד ערכי, לא יכול להיות משהו אחר. בסדר גמור. אז למדנו עד עכשיו איך אנחנו דוחסים את כמות המידע שאנחנו רוצים לשדר, אבל הרעיון שלנו עבד אם אני יודע את ההסתברויות. עכשיו זה לא מופרך שאני יודע את ההסתברויות, כי תחשבו, למשל באותיות, אז יש אותיות שחוזרות יותר, נכון? אותיות AV או כל מיני כאלה דברים. אבל לא בטוח שאני צריך לעשות תחיסה, הדבר הזה נקרא תחיסה של נתונים, נכון? אני עושה זה, מצליח לצמצם את כמות המידע שאני שולח, אבל לא בטוח שאני יודע את ההסתברויות. ולכן יש תחיסה נוספת, שהיא מבוססת על רצפים. זאת אומרת, לא ההסתברות שאות תיפול באיזה שלב מסוים, אלא שיש רצפים שבעצם חוזרים על עצמם. ואם יש רצפים שחוזרים על עצמם, אולי במקום לשמור כל פעם את כל הרצף, אני פשוט מאוד יגיד, הרצף שהיה שמה חוזר פה עוד הפעם. ואז לך לשם וכבר שמרת את זה. אל תשמור לי מחדש. אז עד כה עסקנו בתחיסת נתונים המבוססת על הסתברויות הידועות מראש, כמו בקוד הופמן. בעולם האמיתי לא תמיד יש לנו ידע מוקדם על התפלגות הסמלים. כאן נכנס לתמונה אלגוריתמים של למפל-זיו, שיטה חכמה, זה נקרא LZ77, שיטה חכמה לתחיסה ללא אובדן, שאינה דורשת מידע מוקדם על המקור. מקודם רצינו לדעת ההסתברויות של כל אות ליפול. עכשיו לא מעניין אותי את ההסתברויות. האלגוריתם הזה מנצל תבניות חוזרות בהודעה עצמה, ומשתמש באיזה זיכרון, באפר, של מה ששודר, כדי לדחוס את מה שעוד אני צריך לשלוח. אז קרדיט לטכניון מה שנקרא, האלגוריתמים למפל-זיו נוצר בשנת 1977, ולכן הוא נקרא למפל-זיו LZ77. הוא טכניקה מובילה בתחיסת נתונים ללא אובדן. בסדר? זה נקרא lossless data compression. זאת אומרת, אני דוחס, אבל בלי להוריד נתונים, בלי אובדן של דאטה. יש לו חשיבות רבה בתחום התקשורת הדיגיטלית. האלגוריתם פותח על ידי אברהם למפל ויעקב זיו, שני אנשים שבאו מהטכניון, בשנת 1977, והוא שימש כבסיס למגוון רחב של כלים מודרניים שעוזרים לנו לדחוס נתונים. אז בואו נבין את העיקרון של פעולת האלגוריתמים. אז עיקרון הפעולה של LZ77 הוא החלפת הופעות חוזרות של נתונים בהפניות לעותק יחיד של אותם נתונים שכבר הופיעו קודם לכן בזרם הנתונים. האלגוריתם עושה זאת בשיטת חלון החלקה, כל פעם הוא ידחוף איזה משהו, זה נקרא sliding windows, חלון החלקה, והחלון הזה יורכב בשתי מאגרים. מאגר אחד יקרא search buffer, מאגר חיפוש, הוא יכיל את הנתונים שכבר עברו תחיסה, אני אסתכל שמה ואני אראה רגע, החלק שכבר נשלח, היה לי את הרצף הזה? אם כן בוא נפנה אליו, וחוץ ממנו יהיה עוד buffer, שזה נקרא look ahead buffer, מאגר של תצפית, שהוא יכיל את הנתונים הבאים בתור לקידוד. בכל שלב האלגוריתמי מחפש את הרצף הארוך ביותר מתוך מאגר התצפית, אותו search buffer, שמופיע גם במאגר החיפוש, ב-look ahead buffer, ויחליף אותו בשלישייה של offset, תגיד לי כמה צריך לזוז, תגיד לי מה האורך שעכשיו אני לוקח, ואת ה-next symbol, את הסמל הבא, אנחנו נראה דוגמה וזה יהיה הכי קל. טוב, אז מה יש לנו כאן? נניח שיש לנו את המחרוזת 4, CABRA, CADA, BRA, RRA, RRAD. ואני עכשיו רוצה לדחוס את זה.
לפי האלגוריתמים של LZ77. השאלה היא איך אני עושה. אז מה אמרנו? אמרנו שיש לנו כל זה נקרא ה-slide windows, כשהוא מחולק לשני חלקים. יש את החלק כאן של ה-search buffer, פה זה יהיה המקום שאני אחפש, ו-look at buffer זה בעצם הנתונים לפני שאני דוחס אותם. אז בואו נראה איך זה עובד. זאתי המחרוזת שלי, ואני רוצה עכשיו בעזרת האזור שבו אני סורק והנתונים הבאים לתחיסה, פשוט מאוד להתחיל לדחוס את הנתונים. אני מזכיר לכם, אני צריך להביא את זה לצורה הזאתי. זאת אומרת, כמה לזוז, מה האורך ומה הסמל הבא. אז בואו נסתכל על זה בצורה כזאת. בתור התחלה, אין לי כלום בבאפר של החיפוש. ולכן, האופסט שלי יהיה 0, האורך יהיה 0, והאות הבא שבעצם צריך שיקבל, הוא צריך לקבל C, כי זה בעצם מי שאני רוצה שייכנס לבאפר שלי. אז אם והוא היה מקבל את הפקודה הזאת, הוא היה יודע שהמצב אחרי הפקודה הזאת זה זה. נכון? הוזזנו את זה לכאן, זה המצב אחרי הפעם הראשונה. בסדר גמור. מה עכשיו? אני מחפש בבאפר. האם בבאפר יש לי את A? כי זה הבא שאני מחפש? התשובה היא לא, אין לי את A. ולכן אני אוכל לבוא ולרשום 0, 0, A. אחרי שיש את הפקודה שנעשתה הפקודה הזאת, אז גם ה-A יזוז לבפנים. אני אעשה את זה, פעם אחת אני אעשה את זה ככה לאט, אבל אתם תצטרכו כבר לעשות את זה הרבה יותר מהיר. עכשיו אני מסתכל, הבא זה B והוא לא נמצא בבאפר. אז עוד הפעם, אז אני ארשום 0, 0, B. ואז הוא ייכנס לכאן. 0, 0, R. הוא ייכנס לכאן. אז בואו נרשום את שני אלה שכבר הוזזתי אבל לא רשמתי. אז היה לנו אחרי שהכנסנו את A, אז יש לי כאן 0, 0, B. ו-0, 0, R. יופי, מצוין. עכשיו אני מסתכל על A. A כבר קיים. באיזה מיקום הוא קיים? באיזה מרחק? מה האופסט? מכאן. 1, 2, 3. אז אני עושה כאן 3. עכשיו A קיים. אין בעיה. C גם קיים אחרי A? אני אומר לו לא. אז תיקח רק אורך של 1. אוקיי, בסדר גמור. אז A הוא כבר ידע למצוא אותו כאן. מי האות הבאה שבעצם אני צריך להכניס? הוא בעצם C. אז כאן יש לי את C. מה בעצם אחרי שהוא רואה את הפקודה הזאת, מה הוא בעצם מבצע? הוא מכניס את C. אוקיי, בסדר גמור, ואנחנו ממשיכים לחפש. A הבא קיים. הוא קיים גם פה וגם פה. איזה מהם כדאי לי לקחת? תסתכל על הרצף הבא. יש כאן AD? לא. יש כאן AD? לא. אז העדיפות היא לקרוב ביותר. בסדר? ולכן זה בעצם יהיה 2, 1, פסיק D, כי הבא אחריו יהיה D. אז כאן במקום זה אני רושם 2, 1, D. אחרי זה מה בעצם קרה? 2, 1, D, זה נכנס לכאן. אוקיי. הבא אחריו זה A. A קיים. הנה A כאן ו-A קיים גם כאן. אבל בואו נסתכל, לא רק A קיים, A, B, R, A, A, B, R, A. כל הרצף הזה קיים פה. אם כל הרצף הזה קיים, אז אני אומר לו תזוז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. תזוז 7. אוקיי. תזוז 7. עכשיו, אחרי ה7 תיקח 4.
אז בעצם הבאתי עד לכאן, זה אומר שהאות הבאה היא R. בואו נזיז את זה ונראה מה בעצם קרה לנו. אני מזיז את זה כולל ה-R הראשון. אז עכשיו אני במצב הזה. אוקיי. עכשיו אני מחפש את ה-R. יש לי כאן. בואו נסתכל. יש לי כאן את R. עדיף לי לקחת מכאן. אז קודם כל אני באופסט של 3. 3. עכשיו בואו נסתכל מה החזרתיות. 1, 2, 3. עכשיו קורה כאן מצב מאוד מאוד מעניין, כי אם הוא כבר נכנס לכאן, הוא כבר יודע את R הזה. ולכן אני אוכל גם לבוא ולהגיד שיש חזרתיות כאן וכאן. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולהגיד לו, סך הכל אתה צריך לזוז 5. ואז האות הבאה שלך זה D. ואם אני רושם את הדבר הזה, אני בעצם יודע לשחזר את המידע. בואו נראה אם אנחנו יודעים לשחזר את המידע רק מהטבלה הזאת. עזבו רגע את המידע שבעצם דחסתי. כאן מה שאנחנו רואים זה המידע הדחוס. אז בואו נסתכל. אם אני מממש רק את השורה הראשונה, בסדר? מה שעכשיו אני עושה, יש לי את המידע הדחוס ואני רוצה לפתוח אותו. רק השורה הראשונה נותנת לי C. השורה השנייה נותנת לי A אחרי ה-C. השורה השלישית נותנת לי CA, B. רביעית, CA, B ו-R. נכון? אחרי הפקודה הזאת זה מה שאני בעצם מקבל. אחר כך הוא אומר לי, תקשיב, תזוז 3, 1, 2, 3, ותשחזר רק 1. אז זה CA, B, R, A. והבא אחריו צריך להיות C. שחזרנו את זה. מה עכשיו קורה? הוא אומר לי תזוז 2, 1, 2, ותיקח 1. זה אומר שיש לי כאן C, A, B, R, A, C. אני זז 2, אז זה A. והבא אחריו שווה ל-D. אוקיי. עכשיו הוא אומר לי, תזוז 7, אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ותיקח 4 מכאן. אז קודם כל אני מעתיק את הקודם, CA, שיהיה מסודר. אז יש לי ככה, CA, B, R, A, C, A, D, ועכשיו אני זז, אמרנו 7, אז הגעתי לכאן, ואני לוקח 4, אז זה A, B, R, A. A, B, R, A. והאות הבאה אחריו, R. בסדר? והנה עכשיו אני נמצא באחרון. אז אני רושם את הכל, אז זה C, A, B, R, A, C, A, D, A, B, R, A, R. ועכשיו מכאן אני זז 3, אז 1, 2, 3, ומעתיק 5. אז לצורך העניין, אני מחליף צבע כדי שיהיה לנו קל לראות את זה. אז אמרנו שאני זז 3 ומתחיל לשים 5. R, A, R. אבל אמרו לי לשים 5. שמתי 3 ועוד 2. R, A. והבא אחריו זה D. בואו נשווה את המקורי למה שבעצם קיבלנו. C, A, B, R, A, C, A, D, A, B, R, A, R, R, A, R, R, A, D. הנה ראיתם שבעצם הצלחנו לשחזר את המידע המקורי. אז בעצם
תחשבו שאצלנו כאן זה עוד קבצים קטנים, אבל אם והיה ולוקחים קבצים ושיש בהם הרבה חזרתיות, אז ניתן ככה לדחוס את המידע, וזה עיקרון הפעולה של LZ77. אז כאן יש את כל הדרך, מה שהסברתי בעל פה, וגם את השחזור. טוב, אז בואו נעשה איזה סיכום. עד לכאן קידוד המקור, source coding. אז עד עכשיו בחלק של תורת האינפורמציה, תחת קידוד מקור, עסקנו בקידוד נתונים לצורך חיסכון במקום ודחיסה ללא אובדן מידע. הכרנו את המושג האנטרופיה כמדע תיאורטי לגבול התחתון של אורך הקוד הממוצע, זאת אומרת מה האידיאלי שאני יכול לבוא ולעשות. ראינו כיצד ניתן למדוד את נצילות הקידוד על ידי היחס בין האנטרופיה לאורך הממוצע. אחר כך ראינו קוד יעיל, קוד הופמן, שבעצם מקצה קודים יעילים לסמלים שכיחים לפי הסתברויות ידועות, ואת קוד הופמן המורחב, שבו מקודדים צירופים של סמלים ומשיגים לפעמים תוחלת קצרה יותר, תוחלת קרי אורך ממוצע קצר יותר, ואז לא אורך קצר יותר אלא נצילות יותר טובה. ואז ראינו גם את הקוד הקנוני, גרסה תקנית של הופמן שמבוססת רק על אורכי הקוד ומאפשרת שחזור מלא ללא צורך בעץ, זאת אומרת רק תגיד לי את האורכים ואת האותיות, אני כבר אסתדר וידע לעשות את זה כמו שצריך וגם לשחזר. ואז לקראת הסוף הכרנו את האלגוריתמים LZ77, שזה שיטה אוניברסלית לתחיסה. היא לא דורשת ידע מוקדם על ההתפלגות, אלא מזהה תבניות חוזרות בזמן בזמן אמת באמצעות איזה חלון חלוקה. בשיעור הבא אנחנו כבר עוברים, אז בעצם סגרנו כאן את האזור הזה של ה-source coder, לפחות נתנו רקע והסברנו מה קורה בו, ועכשיו בשיעור הבא אנחנו מתחילים לעבוד על ה-channel coder. זאת אומרת, איך גם אם יש רעשים בערוץ או כל מיני כאלה דברים, איזה דברים אני בעצם צריך לצרף לקוד שלי, בשביל שהתקשורת תהיה באמת, נוכל לשדר נתונים ולקלוט אותם כמו שצריך. דבר נוסף שאני רוצה, תסתכלו, אני אצרף לכם את זה כאן באתר, אבל שוב, מותר לכם להיכנס עם זה למבחן, מותר לכם להדפיס את הדפים האלה, אבל בלי תרגילים פתורים. בסדר? את הדרך, הערות, כל מיני כאלה דברים, אם צריך משהו לא ברור, תגידו לי, אני פשוט אוסיף לדף נוסחאות. אז תורת האינפורמציה הפרדתי מהקובץ הכללי יותר. טוב, פתחנו באותו משפט של שנון שדיברנו עליו בשיעור הקודם. יש פה את אותו סרטוט שבעצם יש לנו את המקור, ה-source coder, שזה מה שבעצם למדנו עד עכשיו. ואז הנה הנוסחאות, כמות המידע, האנטרופיה לפי הגדרה, אורך ממוצע, נצילות ואת האי שוויון של קרף מקמילן ראינו. אחר כך הופמן קוד, בעצם נותן לכם פה איזה רקע איך עושים את זה, איך בונים את זה. כן, שימו לב, אבי העיר את זה הערה בשיעור וזה נכון. זאת אומרת, יש איזה פורמליזם שבדרך כלל 0 משמאל, 1 מימין. שוב, גם אם תעשו הפוך, זה יצא נכון וזה יצא קוד פרפיקס. אבל יש איזה מוסכמה. מה עוד יש לנו כאן? את אותו קוד הופמן המורחב. לקחת ולפצל אותם, אז גם יש לכם פה את כל הדרך. איך עושים את הקוד הקנוני? אז גם כל הצעדים, תעברו על זה, ואת האלגוריתמים. אז תשימו לב, אם משהו חסר, בסדר? distance זה אותו אחד שקראנו לו offset, match length זה בעצם length, ו-next symbol, שימו לב לזה, תסתכלו, אם משהו לא ברור, צריך לשפר, תגידו ונשפר. אבל תשתדלו, כשאתם פותרים תרגילים, אז לפתור עם זה, בסדר? אתם רואים שלא באמת צריך, אני לא צריך לתת לכם תרגילים, כי שימו סתם מחרוזת, כמו שעשיתי כאן, שימו סתם אותיות, או תקחו מהאינטרנט, תקבצו אותה, ואחר כך תשחזרו ופשוט תראו שאתם מגיעים לאותו דבר.
כנ"ל בהופמן או בכל הדברים האלה, פשוט תנו לכם הסתברויות שונות ושחקו עם זה רק כדי לראות שאתם יודעים. תשתדלו לעבוד עם הדף נוסחאות, ועד לכאן השיעור הזה. שבוע הבא בעזרת השם ביום ראשון אנחנו נתחיל עם קידוד של ערוץ.